שלום חברים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? שמי אליהו חן, אני גר בארצות הברית, בלקוו, ניו ג'רזי. אני רוצה להגיד לכם שעשיתי השקעה בנדלן ואני חיפשתי הלוואה. הלכתי וניסיתי כמה בנקים ולא הצלחתי. לא הצלחתי להוציא הלוואות מהבנקים, זה לא פשוט, זה מאוד מאוד קשה לי לעזוק, להתעסק עם הבנקים. ולא הצלחתי. ופניתי לליאור לוסטינג, ראיתי פרסום שנדלן פורום בעם, ופניתי אליו דרך הלינק, השארתי פרטים, ומיד יום למחרת כבר חזר אליי הנציג שלו, ושאל אותי איזה סוג הלוואה אני צריך, והציע לי גם להצטרף לתוכנית פרימיום. תוכנית פרימיום זה תוכנית שמלמד אותך להתעסק בנדלן בצורה מקיפה, בצורה מקצועית ביותר. והצטרפתי לתוכנית, והוא אמר, הודיע לי ככה, אמר לי ככה. ברגע שאתה מצטרף לפרימיום, יש לך את ליאור שהוא מלווה אותך בכל תהליך הלוואה. באמת, קבעתי פגישה עם ליאור, ואני באמת ממש מרוצה. ליאור ליווה אותי בכל תהליך ההלוואה, ואדם מיוחד במינו, מורם מעם, לא יאומן כי יסופר. ממש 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 בזריזות קיבלנו את ההלוואה, ובן אדם שעונה לטלפונים, בן אדם זריז, שעושה את העבודה בצורה מקצועית, הוא יודע מה הוא עושה. ממש ממש מיוחד. אני מאוד ממליץ לכולם, מי שרוצה לקבל הלוואה בצורה מקצועית ואמינה, לפנות ליאור לוסטינג, בן אדם מיוחד מאוד. לא יאומן כי יסופר. אז ככה, אז כבר 3 ימים אחרי שהגשנו את הפרטים ללנדרים, למלווים, כבר קיבלנו הצעות ובחרנו את ההצעה הכי טובה שהייתה. וליאור עזר לי לבחור, וברוך השם, בחרנו את ההצעה הכי טובה, ואני כבר קיבלתי חלק מההלוואה, ואני צריך לקבל עוד חלק מאוד מהר. I really recommend it to everybody need loan. Please contact Lior Lusting. He's a very honest guy. He's a very warm guy. Unbelievable. A surprise, surprise, surprise how I got the service. He's the best service I ever see. He's very quick. He works with you on the loan. Unbelievable. Thank you so much for hearing me. Thank you. If you need anything, please call Leo or contact Leo. Thank you so much.